אהלן, חברות אהובות, ברוכות הבאות. כאן אני איתכם אבלין, בטיפים וטריקים פותחי תודעה. והיום הטיפ יהיה קצת אחר. היום אני עושה לכם תהליך קצר, חמוד, למוגנות, תודעת ביטחון ושמירה, רוגע ושלווה. אז כל מה שאני מבקשת מכן, אהובות, ברגע זה, גם אהובים, כמובן, כולכם מצטרפים, לעצום עיניים. לקחת נשימות איטיות, להכניס אוויר פנימה, בספירה ל4, 1, 2, 3, 4, לעצור את האוויר, ככה בפנים בריאות, 1, 2, 3, 4, ולהוציא, 1, 2, 3, 4. תמשיכו לעשות את הקצב הזה של הנשימות. תוך כדי שאתם עושים את הנשימות האיטיות, אני פותחת מעליכם קשת של אור. אותה קשת מורידה עליכם טיפות טהורות מאור הבורא, אור גבוה. כל טיפה שנוגעת בגוף שלכם ממוססת חוסר ביטחון, ממוססת פחד, ממוססת חוסר שלווה. תנו לכל האיכויות שיוצרות בתוככם רגשות שליליים פשוט להתנקות לאדמה. בבטן האדמה כמובן זה הופך להיות האוויר. ניתן לזה ככה להתמסס, ותוך כדי הטיפות האלה מתחילות להכניס אלינו גם ידע, תחושה של מוגנות, שלווה, ביטחון, אהבה. כל הידע שאתם צריכות בשביל להרגיש מוגנות ובטוחות מגיע. תישארו עם הקשת הזאת מעליכם עד שאתם מרגישים שמידת השלווה נכנסה פנימה, ואתם כמובן יכולות לחזור על התהליך הזה כמה פעמים, וכמובן שאתן יכולות גם להזמין חברות. אז אהובים שלי, שיהיה לנו סוף שבוע שקט ומוגן. להתראות.